שיצא בסוף השבוע. חמור, חמור, לא, פרה, פרה! איזה כיף, איזה כיף. הנה, הנה, יש לי, יש לי, יש לי. את בחור טוב? לא, את בחורה. מצוין. בחורה. בחורה, זה מצוין. תקשיב, אסף, אסף. יוצא לנו כל מיני. הלו, וואו. אין את זה יותר. מה זאת אומרת? אתה עושה משהו מהקומדי של, אני לא יודעת, זה היסטוריה עתיקה. זה נגמר, גמרנו. לא, מה זה נגמר? אין, אני מצטערת שאני זאת שצריכה לבוא ולהגיד לך את זה, אבל גמרנו, אין. אני לא יכול לעשות גם פעם? אין, אין פעם יותר. אין לי, אין לי? אין לי, אין לי. אין לי, יש לי, זאת אומרת. אני, אסף. טוב. כאילו, בוא חמודי. בוא, תאמין לי שיכול להיות מאוד כיף. אני מבטיחה לך, אנחנו ננסה למצוא דברים אחרים, טוב? אל תהיה עצוב. הנה, עשית אותו עוד פעם אחת, נפרדת ממנו לשלום. שוב בתוכניתנו שעת נפש. הייתי רוצה רק להזכיר לצופים בבית ששעת נפש הינה תוכנית תרבות נטו ללא תלות בגוף מסחרי, לכן שום תשדיר, חסות או פרסומת יפריעו כאן למהלך הדיון שלנו. נמצא איתי כאן הסופר הידוע, מר יהויקים גלח, שלום לך. ערב טוב. קודם כל הייתי רוצה להודות לחברת המוניות שהובילה אותי לאולפן, מוניות בועז רעננה. מוניות בועז רעננה, שירות אדיב, מהיר ובטוח שלך ובשבילך. הם חברת מוניות מאוד מאוד רצינית, הם גם הכניסו חידוש, הם מכבדים כרטיסי ישראפלסט. ישראפלסט, כרטיס האשראי הגדול במדינה. יפה, מר יהויקים, אולי תספר לנו על תהליך כתיבת הספר. ובכן, כתיבת ספר דורשת שעות רבות של עבודה. לא הייתי נשאר ער אלמנה הקפדתי לשתות קפה ולבצה. קפה ולבצה, קפה שחור, חזק, רחני, טחון דק דק. דק דק עם ארומה מעניינת ביותר. וגם הקפדתי לא לישון על מזרני אמיגה. מדוע? כי הישן על מזרני אמיגה עלול להפסיד את הסוף של הספר. כל כך נוח שזה פשוט מדהים. יפה. תראה, מר יהויקים, אני קראתי את הפרק האחרון בספר שלך על ידי משקפי הגייבן. גייבן, אחלה משקפיים שבעולם. משקפי שמש קונים באירופה, משקפי שמש קונים באירופה. מר יהויקים, אני מבין שזהו ספרך השני בסדרה. מצטעים ביותר. בוודאי, זהו מצרז. מצרז. אחלה, טעים לאללה. מצרז עכשיו במבצע. אם תקנה 60 פחיות, תקבל פחית אחת של גרפסיקולה. ללא חומר משמר וללא צבעי מאכל, יש לזכור זאת. אם כן, אני רואה כאן לפי שעון הברייק רינגלינג שהיא, שזמננו תם, שעון ברייקלינג. שעון ברייקלינג חדש, עיצוב חדשני. אם כן, עד השבוע הבא, תודה לכם שהייתם איתנו. ליל מנוחה. להתראות. סלח לי, מה השעה? מה השעה? היום קוראים לזה מה השעה? זה מה שיש לך בראש? אללה, ממזר, מה השעה? מה השעה? אללה, ממזר, אתה נראה תמים, אבל מה השעה? מה השעה? אללה. כולם אומרים לי, לא מזיזים לי את הקטנטן, הם מסתכלים על הקרקן, כולם אומרים לי, כולם שומעים לי.
שותים לי, כולם אומרים לי, לא מזיזים לי תקנן, הם מסתכלים על איך אין כאן, כולם אומרים לי, כולם שותים לי. את מגדל השן המפורסם בנו עוד בתקופת הממלוקים הביזנטים. אהלה, ביזנטים, הביזנטים. אדוני, אדוני. ביזנטים. אדוני, אתה מפריע לנו כאן. אבקש אותך לעזוב, תודה. ובכן תלמידים, אז כפי שאמרתי, הביזנטים בנו, ואם נוכל להסתכל, להרחיק ולהסתכל אל האופק, נוכל לראות את סלע האנדרומדה. אהלן, סלע האנדרומדה, מה סלע האנדרומדה? תלמידים, אנחנו... נמזרה המורה שלכם, מה זה סלע האנדרומדה? אנחנו נאלץ ללכת מן המקום, אז בואו כולנו, קומו בבקשה ולכו אחריי, קדימה אחריי. לכו אחריי, מה לכו אחריי, כולם קומו בבקשה. שלום, אני נמצא כאן בפסטיבל כאן שבחן, העיר נפלאה, הבחורות יפהפיות, ואנחנו בתוכנית ספשייל מיוחדת מהחוף המערבי. הנה אני רואה את הבימאי של הסרט 101 כלבים דלמטים של אולפני דיסני. אני אנסה לתפוס איתו מספר שאלות. הלו! Hello? I'm from the Israeli TV. Oh, Israel. Shalom, shalom. Shalom. We are from Arut Shesh. I wanted to ask you some questions. Hava Nagila. אז בואו נעבור באמת לעברית. איך הייתה העבודה על הסרט? תראה, האמת, העבודה על הסרט הייתה באמת סיפור מהסרטים. אנחנו עברנו המון המון אודישנים עד שאנחנו הגענו לכלב הנכון. תראה, אחרי שכבר מצאנו סוף סוף את הכלב הנכון, צצה הבעיה. מה הבעיה? הוא לא היה דלמטי. אז מה עשיתם? כאן באה לעזרתנו האמת המאפרת שעשתה יופי של הלבשה. תראה, עד שכבר סוף סוף פתרנו את הבעיה של הכלב הדלמטי, צצה עוד בעיה. עוד בעיה? מה הבעיה הפעם? תראה, היה לנו רק כלב אחד, וקוראים לסרט 101 כלבים. אכן בעיה קשה, איך פתרתם אותה? אם כן, כאן באה לעזרתנו הטכנולוגיה המתקדמת. עולה לי כרגע בראש השאלה, מה עשיתם בסצנות המסוכנות שבסרט? באיזה כלבים השתמשתם? אם כן, בסצנות המסוכנות השתמשנו בכפיל. אולי אתה יודע במקרה איפה בדיוק נמצא פה המועדון ג'אז, כי אני שומעת כל הזמן את המוזיקה ואני... מועדון ג'אז, זה מה שאת רוצה, ממזרה, היום אומרים מועדון ג'אז, אללה, את ממזרה, מועדון ג'אז, אללה... שלום, אולי במקרה אתה יודע איפה יש כאן מכון ליווי. עד סוף הרחוב יש כיכר את הפוני ימינה, שמה. ואני מחפש גם חנות סקס טובה. זה בדיוק ממול, לא תוכל לפספס, כתוב שם בפירוש שלט גדול. אני צריך לקחת אוטובוס? אלה, ממזרת, לקחת אוטובוס, לא, היום אומרים לקחת אוטובוס, אלה, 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 תודה. תודה, תודה, אלה, אלה, ממזר, אלה.
טוב, הרי תקציר החדשות כאן במבזק של ז'אק בערוץ הקהילתי שלכם. הזמר האמריקני מייקל ג'קסון עבר ניתוח פלסטין נוסף, וכרגע הוא נראה כך. ג'אנט ג'קסון כבר מביאה לו בונזו. ונמצא איתי כאן הערב, נמצא איתי כאן המדען הצרפתי רובי, המפ... היי, חמוד, אתה מרגיש טוב? אתה זוכר אותי? אני שרית, הקומדי סטור פרה פרה. אין כבר ז'אק. ז'אק שמנו אותו בארון והוא נח עכשיו. לא, לא, סליחה גברתי, את מפריעה לי. רובי. נמצא איתי כאן המדען הצרפתי, מר פיליפו זוסף. ערב טוב. פיליפ? אתה רואה רובי, אין פיליפ. אין אוזו סאפ, אין, זה נגמר. איפה? אוזו סאפ, אוזו סאפ, כל כיסא כיסא מגיע. איפה? אה, וואה. רובי, אין, הוואה, אין יותר, זהו, גמרנו. אין? פיליפ הלך לנוח, גם ז'אק נח, הם שניהם הצחיקו אותנו מאוד, היה מאוד נחמד. נגמר? אין, נגמר. עכשיו אנחנו גם לא בערוץ 2 יותר, אנחנו בערוץ 6, ערוץ הילדים. תעשה שלום לילדים. שלום ילדים, מה העניינים? ערב טוב, הולכים לישון עוד מעט, נכון? אתה רואה את הילדים בבית? תגיד להם שלום יפה, לא לפתות רובי. לא. תעברו לקטע הבא, זה לא נעים. אני שוב פה בפסטיבל הסרטים כאן שבכאן. אחת ההפקות הגדולות שמשתתפות בתחרות הסרטים הוא הסרט פארק הג'ורה 2. אתם לא תאמינו, אבל נמצא לידי הבימאי של הסרט, סטפן שמילברג. שלום לך, סטפן. שלום. אומרים שלמרות ההצלחה והפרסום אתה עדיין נשאר ילד. לא נכון, זה הכל שמועות. ובכן, בוא ספר לנו מעט על הסרט פארק הג'ורה. זה סרט שחלמתי מזמן לעשות, זו הצערה אישית. הסרט הופק באמצעים מתוחכמים מאוד, עם בובות ואנימציה, זה משהו יפה מאוד. אז בואו נראה קטע. סוד קטן מאתר הצילומים, הבובות היו כל כך משכנעות שלשחקנים לא היה בעיה להיכנס לתפקיד ולפחד באמת. אתה שומע מה שאני שומע? מה אתה שומע? את זה אני שומע. את זה. מה זה? משמשים, ערב טוב לכם. הלכנו שוב בתוכניתנו שעת נפש, והפעם נמצא איתי כאן דוקטור חיים ברלוביץ'. שלום לך, דוקטור חיים ברלוביץ'. ערב רב. אם כן, אנחנו נעסוק הערב בסוגיה שמעסיקה את כולנו, האם יש חיים לאחר המוות. דוקטור ברלוביץ', אנחנו הבאנו אותך כאן לאולפן כדי לבדוק האם יש חיים לאחר המוות. ראה, אנחנו בעצם... לא, ככל הנראה אין חיים לפי שעה לאחר המוות. אנחנו נחזור אליכם בהמשך, ועד אז צפייה מהנה. תגיד, כשאתה הולך ברחוב, בחורות מתחילות איתך? לא. למה לא? לא יודע, אולי אין לי מספיק סקס אפיל. יא, איזה חיים משעממים יש לך. שוב שעת נפש, האם יש חיים לאחר המוות? אצלנו כאן העניין כמות שהיה, אבל המצב עוד פתוח, כמו שאומרים, חזרו אלינו. תגיד, הציעו לך פעם משרה של מנכ"ל בחברה גדולה? לא. יואו, למה לא? לא יודע, אולי אין לי מספיק קריזמה. יואו, איזה חיים משעממים יש לך. תגיד.
פתחו לך כבר מועדון מעריצים? לא. למה לא? לא יודע, אולי אני לא מספיק פופולרי. יואי, איזה חיים משעממים יש לך. רגע, אני לא מבין, מה זאת אומרת, מה? איתך מתחילות בחורות ברחוב? מה, הציעו לך משרה של מנכ״ל בכיר? מה, לך יש מועדון מעריצים? לא. אז למה אתה אומר שלי יש חיים משעממים? כי אני דומה לבולדוק. ואני לא דומה? לא. אם כן, התוכנית שעת נפש בעזרתו של דוקטור חיים ברלוביץ' הוכיחה שאין חיים לאחר המוות. מצד שני, אני תמה אם יש חיים לפני המוות. אם כן, בשבוע הבא שעת נפש תעסוק בסוגיה רוחות רפאים כן או לא, ועד אז ליל מנוחה. יום חמודה! איך היה? ליאור חמוד. זה לא, צא מזה. זה לא, צא מזה. ליאור. אביעד, בוא שנייה. ליאור, זה לא הקומדי של פעם, זה פרה, פרה. לא, רבה, רגע, רגע. תסתובב. או, עצור, פרו. או, זהו, יצאת מזה. מה היה הקטע? אתה פתאום נהיית בוסקילה. נו, בוסקילה, לא עושים בוסקילה. אבל לא, זה לא העונה של בוסקילה, זאת העונה של פרה-פרה, נגמרו כל הדמויות של אז. מה פרה-פרה? אין בוסקילה, אתה זוכר, אנחנו מפרה-פרה לא היינו כשהיה בוסקילה. והחלטנו שאנחנו לא משתמשים בו, ששמים אותו בצד. כן, אבל בוסקילה, אני רוצה... אין יותר, ליאור, אין יותר. אין יותר בוסקילה? אין יותר בוסקילה. אבל... אני רוצה לעשות בוסקילה. ליאור, תתבגר, מספיק, אין יותר. אז מה אני אעשה? נו, די, תגידו לי, אל תלחיצו אותי ככה, מה אני אעשה בלי בוסקילה, נו? תקשיב, ליאור, אולי תנסה לעשות איזה אחד ממלמל כזה. מה ממלמל, ממלמל? מה ממלמל? משהו בוסקילה, דומה, משהו דומה, נו. לא, רק שנייה. הנה, נהיה אותו. אין יותר, אין יותר. אין מוסקילה, לעזור, אין מוסקילה, לא חייב, חייב. כל הגברים אותו דבר, הם לא חושבים על המחר, כולם שותקים לי, כולם אומרים לי, לא מזיזים לי את הקטן, הם מסתכלים על הקטן, כולם אומרים לי, כולם שותקים לי. שותים לי, כולם אומרים לי, לא מזיזים לי את הקנקן, הם מסתכלים על הקנקן, כולם אומרים לי, כולם שותים לי.
רגש וחום ותקווה, יד ענוגה, שמחה ותוגה, מתמסכים בחימה. يا ماما اللي وليدا يا لحنينا تزدر الهموم يا ماما بخش الباب خاما الاخ يوم الاخ ليلى لا خد روفا لا خد شوفا اكل التفخ بين الضيلة ماما تجيلي لحنينا تجيلي נזכר, אופקים או סדרות,